זכות השיבה היא חלק מכל פתרון. אין פתרון בלי הכרה בזכות השיבה. לא יכול להיות פתרון. וזכות השיבה היא זכות אוניברסלית והיא לכולם. והרעיון שלנו מדבר על כך שבעצם כל פלסטיני יהיה זכאי לחזור ולהיות אזרח פלסטיני של מדינת פלסטין. אבל ברגע שהוא יהיה אזרח של מדינת פלסטין, יהיה לו את החופש לנוע, ובהדרגה, פה אנחנו מדברים על איזשהו תהליך הדרגתי כדי שלא תהיה הצפה, אבל בהדרגה, לגור בכל מקום שהוא חפץ בו בין הירדן לים. אולי תהיה איזו אפשרות להקים גם מחדש חלק מהכפרים שנהרסו, אבל הרעיון המרכזי הוא יהיה אזרח פלסטיני שחי במדינת ישראל כתושב ישראלי. יהיה לו זכויות תושב בישראל ואזרחות פלסטינית. הוא יצביע לפרלמנט הפלסטיני, ובכך לא יערער את האיזון הדמוגרפי בפרלמנט הישראלי, אבל יענה מכל הזכויות שנהנים מהם תושב, שזה כמעט כל הזכויות, הזכות לאוניברסיטה, הזכות לבריאות, הזכות, כל דבר כמעט, למעט הזכות לבחור. זה דבר שבעצם עובד במידה רבה באירופה, וזה הדבר שאנחנו רוצים לעשות. באירופה יש מה שנקרא הסכם שנגן, שמאפשר לכל אזרח אירופאי, זה חלק מזכויות היסוד של אזרח אירופאי, לנוע ולגור היכן שהוא רוצה. אין שום מגבלה, אין קשר בין האזרחות שלך לבין המקום שבו אתה גר. אתה בוחר את המקום שאתה גר על פי הרצונות שלך. ואתה לא חייב, ברגע שאתה עובר למדינה אחרת, לקבל את האזרחות שלה, אין קשר בין הדברים. אנחנו הרי מדברים על כך שאותם זכויות יהיו גם ליהודים לגור בגדה המערבית, אנחנו גם לא רוצים הצפה לכיוון השני, אנחנו מדברים על שלבים, אבל בגדול זה לא פתרון מלא של זכות השיבה, זה לא חזרה לבית, זה לא המפתח, לחזור עם המפתח ולקבל חזרה את הבית, אבל זה כן חזרה למרחב שממנו אתה או הוריך או הסבים שלך נאלצו לעזוב, גורשו, לא משנה כרגע איך, זה כן חזרה למרחב הזה ובזכות, לא כטובה של ממשלת ישראל, אלא בזכות. אם מחר מוצא ישראל מציעה נסיגה מלאה לגבולות הרביעי ביוני 67, או פחות או יותר, והקמת מדינה פלסטינית עצמאית ושבירתה מזרח ירושלים, ייתכן שאפשר לעשות את זה בלי זכות שיבה. בשלב הראשון, אבל זה בעיה שתישאר תלויה באוויר ותעיב על כל פתרון. זאת אומרת, היא תעשה את הפתרון לפתרון לא יציב. זאת תהיה, כמו שהפרטנר הפלסטיני שלי אומר, אוני אל-משני, זאת תהיה הודנה בין שתי מלחמות. זאת תהיה הפסקת אש בין שתי מלחמות. פתרון שלא יתמודד בכבוד ולעומק עם שאלת 48 ושאלת הפליטות, הוא יהיה פתרון זמני, הוא יהיה פתרון לא יציב, והוא לא יוכל להיות בסיס לפיוס אמיתי בין העמים, כי בלי פיוס לא יהיה פה שלום. הרעיון של שתי מדינות מולדת אחת הוא מספיק מרחיק לכת כדי של, אני חושב, שבשלב מסוים להמיס על הפתרון כל כך הרבה דברים, כמו חזרה של העקורים הפנימיים לכפרים שלהם. אני חושב שזה עומס טיפה מוגזם. קודם כל בוא נסיים את הכיבוש, בוא נגיע למצב שאין כיבוש, בוא נגיע למצב של הפלסטינים לזכות תנועה, חופש תנועה וכו' וכו'. אבל אני כן חושב שבתוך עתיד של פיוס, ולכן חשוב כל כך הסדר כזה שמתעסק עם פיוס, בתוך הסדר של פיוס אני בהחלט חושב שעתיד של פיוס יביא למצב שבו הקמתה מחדש של כפרים שהיום עומדים ריקים בעצם ואין עליהם שום דבר, הקמה מחדש של כפרים לא תראה בעיני הישראלים, בעיני הציבור היהודי, איום כזה גדול, כי אם בכל מקרה המרחב יהיה פתוח, ופלסטינים ינוע פה באופן חופשי, וגם יהודים ינוע באופן חופשי בגדה המערבית, אני חושב שהאיום הזה, הנורא, של בו, שבניית כפר מחדש, היא איזושהי תחילת סופה של מדינת ישראל, כבר לא יהיה. ולכן אני חושב שהדרך לבנייה מחדש של כפרים תתאפשר, אבל אני לא חושב לשים את זה כבר בשלב הראשון, אני חושב שזה טיפה לדרוש יותר מדי מהסכם שקודם כל מטרתו
צריך לזכור איפה אנחנו נמצאים. אנחנו נמצאים במצב שבו יש 4 מיליון אנשים תחת כיבוש. את זה אנחנו צריכים לסיים כמה שיותר מהר.